אומי גאד, נפלתי על הגזל. אז מה קורה, מסתרים כאן, אסתרות אמורות, אני עכשיו אליכם, ואנחנו פה בסרטון חדש של אסטרו פליירום! ואנחנו הולכים לשחק במשחק הזה של הפלייסטיישן 5. פלייסטיישן 5 זה פשוט מטורף, התחלתי לשחק בו. מהפעם הראשונה שהתחלתי לשחק בו, ראינו שאי אפשר עליו. זה הפלייסטיישן הכי טוב שיש. אז יאללה, בואו נתחיל. Start a new game, ו... מה? אוקיי. Start a new game, לא הבנתי מה הם רוצים. No way, אני עושה no way. מה רוצים? אוקיי, הנה עשיתי אוקיי, יאללה. אין לי מושג מה הם רצו שם, אבל כן, אוקיי, יאללה, בוא נתחיל. וואו, צלת ראשון, צלת צלת, מלא חלקים, מלא פלייסטיישנים, מלא דברים של פלייסטיישן עפים עלינו. ובסוף רואים את פלייסטיישן 5. רגע, חשבתי שיראו את פלייסטיישן 5 כאילו, למשחק של פלייסטיישן. לא משנה. נו, לא, אוקיי. אוקיי, זה השלט שלי. אוקיי. אני, הנה, זה מה שאני לוחץ, זה מה שאני לוחץ. בואו נתחיל. יאללה, נקסט. וואי, אני מצייר על זה. חברים, הנה, S, U, B. איי, ניסיתי לעשות B. עכשיו תסאב, כי תעשו סאב לערוץ עכשיו! אוו מיי גאד, למה שיפלו? וואי, אני מסובב את הפלייסטיישן. עכשיו... וואי, אני שואף לשם אוויר. הבנתי, פיניש. וואו. אוקיי, או, הנה פלייסטיישן 5. זה מה שחשבתי שהולך לקרות בהתחלה, הולך להיות שם פלייסטיישן 5, יו. וואו. אוקיי, אוקיי. מגניב, מגניב. הפלייסטיישן, שפה, הכל, חבל, הכל, יכול לקרות. אוקיי, נכנסנו לתוך הטכנולוגיה שלו, משהו כזה, נכנסה. לא יודע מה להגיד על זה. אוקיי, זה מה שאני עושה עכשיו. וואו. פשוט, כן, אוקיי, אוקיי, אני מבין די מהר מה הולך לקרות במשחק הזה, כן? כולם, האשטאג טוב שנזכרת בתגובות, כן? זה משחק מאוד ישן, כן? הוא מובנה בפלייסטיישן, מי שלא יודע, הוא מובנה בפלייסטיישן, לא צריך להוריד אותו, הוא פשוט, איך שאתם מקבלים פלייסטיישן, הוא ישר בפלייסטיישן, לא צריך להוריד אותו. אמרתי לכם, פלייסטיישן זה תורה, כי שם כאילו לא צריך להוריד משחקים, פשוט הם דואגים לכם למשחקים. ואפילו זה לא עולה כסף בפלייסטיישן. אתם לא צריכים לשלם על המשחק הזה. טוב, אני מניח שזה מה שצריכים לעשות. לא לפעול. טוב, מה זה הדבר הזה? הבנתי, ארוך. אוקיי. לא כבר זה חסים. די. די, יואו. תודה, אומיי, לא ציפיתי לזה. אוקיי, אני מניח שפה זה הבית שלנו, המפקדה, ואני מניח שלפה צריכים להיכנס, לא? אני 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 מניח שלא. אני מניח. אבל אני רק מניח. רק מניח. יאללה, אני הולך לירוק כזה, כי הוא נראה התחלתי מאוד, אז אני אלך לב. אוקיי, זה יפה. אהבתי את הכניסה. עכשיו רוצים לראות את הכניסה שלי? וגם אפשר לצלם מהפלייסטיישן ולעלות ליוטיוב. ככה אני עושה לכם את הסרטון הזה עכשיו. אני מקווה מאוד שלא יהיה בעיה בעלה, כי אני פשוט משקיע בסרטונים בערוץ הזה ברמות. אני מבין שלא העליתי מלא זמן בגלל שחיכיתי שיביאו לי את הפלייסטיישן, ואז אני אעשה לכם מלא מלא סרטונים ואפתיע אתכם על זה שלא העליתי מלא זמן. אז יאללה, בואו, וופ! איזה גדול. יאללה, אוקיי, תמות. אני מניח שזה הרובוטים הרעים, כי אני יכול להרגיש להם. וואי, מתקשרים אליי מה... אז בואו, אני אכבה את הטלפון שלי כרגע. כיבוי, כיבוי. אכבה את הטלפון שלי, סליחה שהמתנתם. אוקיי, תמות. נו באמת, לא הייתי צריך כבר לדעת שזה הולך לקרות. נו באמת. יאללה. כמות.
ברה בגן העיר. יאללה, אוי לא, אין שם כסף, לא מבטר. יאללה, בוא נראה מה הולך לחפות לנו פה. אוקיי, יאללה, זה האלה של האקסבוקס, של ה... זה... של האקסבוקס, לא של הפלייסטיישן, הם עשו שיתופים, האקסבוקס לא הבנתי. זה האלה שלוחצים באקסבוקס. למה של פלי... זה לא של פלייסטיישן. טוב. אבל, תבואו אותו. זה היה מהיר. יאללה, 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 יאללה. אוקיי, אני מניח שאני אמור לזרוק את זה? כן. אוקיי, אני מניח ש... כמו... למה אני אומר? הרבה פעמים אני מניח, באמת. אוקיי, זה הקל. עד לפה זה קל, אני מניח שהולך להיות קשה עם הזמן. אוקיי. די, נו. סירסלי. סירסלי. יאללה. צריך הפעם לא למות, כן? לוק! אומייגאד! אוקיי, פה! אומייגאד! לא ציפיתי לזה! אוי, גוב, תמות כבר! אוקיי, עכשיו אנחנו פה בחלק הזה. או, חמוד! לא, הוא לא חמוד! לא חמוד בכלל! אומייגאד! תודה על כסף. הוא רק עזר לי. חמוד. אוקיי, מה זה פה? אופה! איפה אני? אוקיי. מה זה? אה, זה פה. אומר לי איפה. וואו, מגניב. אוקיי, נראה לי אני כבר מתחיל להבין מה הם רוצים. כן. וואו, אוקיי, אוקיי. או, זה מביא לי כסף, אני אוהב את הצ'ובים. רק שתבינו, זה משחק כיף רצח. לא רק שהוא מובנה בפלייסטיישן, הוא גם כיף רצח! עכשיו זה הביא לי קריסטל או משהו, לא? זה הביא לי רק מוות בטוח. או רגע, ראיתי שם משהו בצד. כן? באמת ראיתי פה משהו. אני מניח שהוא לא יודע, אמור לדעת את זה. אתה בא? את זה אני כבר יודע, אני כבר התרגלתי. אוקיי. אוקיי, אני אמור לעשות ככה, אני מניח זה. טאפה, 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 אוקיי. לברוח, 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 לברוח. אוקיי, רגע, אני רואה שם משהו, אני אלך לב. אוקיי, שקתי פה משהו. אומייגאד, גם שקתי זה וגם לא מה קורה. וואו, גילקתי אחד. זה גם כושר במציאות. רגע, לא, אני רוצה להגיע לכסף, כסף. לא, די! לא, אני לא מוכן לזה. לא, אני לא מסכים. יש. לא, אימא לא. אוקיי, אוקיי. תמות, לא, תמות, תמות, תמות. לא, איזה משחק, יו, איזה אנימציה טובה, יש לה משחק כזה, אימא לי, או רגע, יש לנו כסף. אוקיי, לא נראה לי שהייתם אמורים לעשות את זה, אז אני אעשה לכם את זה. מה הולך פה? אוקיי, תמות. אוקיי, זה לא קל במיוחד. או, תמות, תמות, מי אתה בכלל, יאללה. אך, אך, אך. אני לא אשקר, בפלייסטיישן די קשה, או הנה עוד פעם הקטע עם האקסבוקס. אני לא אשקר, בפלייסטיישן די קשה להתחיל כאילו, לעשות, כאילו, להתחיל להירשם, איך אני אגיד את זה? לרשום את הטלפון לעשות לו הרשאה ביוטיוב, אבל תסתכלו על זה ככה, לפחות יש לו הרשאה. זה יכול להיות שכל אחד יפרוץ לכם לערוץ פשוט בדרך פלייסטיישן. פלייסטיישן זה אחד הדברים הכי טובים שקרו לי. כן. ומה? אוקיי, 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 מתי, מתי, הבנתי. אתם לא רוצים שזה מתותר. אוקיי. לא, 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 איך, איך, למה, למה, איך, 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 טוב, לא הייתם בן רותם, לא הייתם, מן. רגע, מה אתם, לא, לא. סירסלי, סירסלי. אתם יודעים מה? לא רוצה שיהיה אכפת, לא יהיה אכפת לי מהזכוכיות. זה מה שהם רוצים שיקרה. שיהיה אכפת לי מזה, ואז אני כל הזמן אנסה לשבור את הזכוכיות.
אבל בעצם צריך שלא יהיה אכפת לי מהזכוכיות, וככה אני אעבור את השלב הזה, מבינים? איזה חכם... לא, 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 לא! אומייגאד! ראיתם את זה? או, לא. יאללה. אוקיי, אתם יכולים לעוף מפה. גם אתה. לא, די, תביאו לי את זה. די, תביאו לי את זה. או, מה זה? אה, קשת! אוי, אוי, איזה כיף! תוצאה... יו, די קשה לחבר. מה אני... אוקיי, אוקיי. למרוח! ומעולה. אופי פה, ג'לי! או! לא, סירס לי! לא, לא. לא, לא, די! או, איך אני שונא אותם! רגע, נכון אם אני פוקשת? אוי, לא, לא אתם לא, לא אתם לא. לא אתם... לא אתם לא. לא, אתם לא! לא, אתה לא! לא, אתה לא! תמות, תמות, יאה! אז תקשיבו, נכון יש לי... אז בואו. יאללה. עכשיו בואו פשוט... פופ! פשוט, פופ! פשוט, פופ! בואו, לא! ביי! פופ! אוקיי, אוקיי! אוקיי. אוקיי! אוקיי. יופי. הצלחתי. זה היה לך ריכוז, בגלל זה לא דיברתי. לא היה לך די מצעמם, סליחה, אני מצטער. אוקיי. לא מבין למה יש שם דרקון, אבל אני מניח שזה לא טוב. יו, איזה קשה לך גן. מה זה היה לי סבא קשה? אוקיי. די! איך הגעתי לשם? תמות כבר! טוב, למה קשה לי כל כך לכוון? אוקיי, נראה לי שזה לא היה טוב לראות עליו. אוקיי. לא, רגע, מה? קלין, מה אתה עצבן? מה אתה עצבן? תודה, שמעת אותך? אוקיי, אוקיי. אוקיי, יאללה, די כבר. יואו. לא! לא! תודה, תודה רובוטים. רגע, אני אקלה, ביסלם. אוי, לא, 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 הם מעריפים אותי. לא רוצה להרביס להם, לא רוצה, לא רוצה. עוד פעם זה הכל היה? כן. וואו! רגע, ופיפה. אוקיי. לא! אוקיי, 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 אוקיי. רגע, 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 רגע. לא, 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 וואי. כל זה כיף לי אותי בכל. לא! לא!
אני מזיע, אין לי מושג למה. רגע, אחרי השלב הזה נציין את הסרטון, למה? וואו, סרטון ארוך יחסית לשיר יותר קצר מזה. באמת השירים תמיד קצרים. אוקיי, בנו פלייסטיישן 4. אני מניח שנמשיך ככה עד שנקבל את כל הפלייסטיישנים? אני גם חושב. תודה, תודה. הבנתי, הבנתי, תודה. עפתי אותו לשמיים. בכלל לא מפחיד שלא עשיתי את זה קודם. בכלל לא. אוקיי, איפה אנחנו? מה קורה? אוקיי, קיבלנו אותו. אז כנראה כל פעם נאסוף עוד פסלים ועוד פסלים ועוד פאזלים למקום הזה, עד ש... כי בכל המשחק הזה מבוסס על עיצוב, כדי לעצב את כל המקום הזה. כן, אני מסכן את עצמי בשביל עיצוב. מאוד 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 מגניב. רגע, מה זה הפרקוס הזה? אני רוצה לבדוק. לא מגיע לי מתנה על כל העבודה הקשה? לא מגיע לי מתנה? אז כנראה שכן מגיע לי מתנה. פה אני כנראה מקבל מתנות. אוקיי. תודה. אוקיי, קיבלתי מיני פלייסטיישן כזה. טוב, אפשר, הבא. אוקיי. אוקיי, הבנתי עוד פאזלים. אוקיי, אז חברים, נראה לי שזה מקום טוב לסיים בו את השרטרון בבית, כי אין פה בבית, אז עד הפעם הבאה, יאללה, ביי, מאסטרים.